אני יודע שיש הרבה מקומות שמלמדים NLP. מה מייחד דווקא את המכללה שלכם? הקורס שלנו הוא קורס להכשרת מטפלים. NLP יכול לפנות לכל אדם בעולם, ויש קורסים שבאמת באים לכל אדם. אנחנו מכשירים מטפלים, ולכן אנחנו מלמדים את מירב הטכניקות בשיטה, וגם טכניקות שהן טיפוליות, שנוגעות במשקעים בעבר, גוף נפש. אנחנו מלמדים גם דמיון מודרך, בעצם מקבלים שתי הסמכות. אנחנו מוכרים על ידי כל העולם. כשאני אומר אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם מכללת רטר, המכללה הוותיקה בארץ. אז כמובן תעודה בינלאומית, וזה מוכר לידי לשכת ה-NLP הישראלית והמועצה האמריקאית ל-NLP. במהלך כל השנים גם היינו בליווי אקדמי, הרמה שלנו היא רמה אקדמית. אבל מלבד התעודות היוקרתיות ככל שיהיו, אני חושב שהדבר הכי חשוב, שמי שיוצא מהקורס יוצא עם היכולת והביטחון לטפל.